אנחנו ביישוב סביון, אחד היישובים הכי יוקרתיים בארץ, אם לא הכי יוקרתי. סביון זה יישוב עם מגרשים רחבי ידיים שלא נהוג לראות במדינת ישראל. סביון, לדעתי, זה התמורה הכי טובה לכסף. זה הבברלי הילס של ישראל. כל וילה כאן עולה עשרות מיליוני שקלים, ובאופן מפתיע, יש כאן וילות נטושות, תראו. האחוזה הוותיקה הזאת הייתה שייכת למישהו מאוד מאוד מיוחס, שמואל פלטו שאול. הנכס בנוי במפלס אחד, משתרע על 10 דונם, מגרש טניס, בריכת שחייה, חנייה ל4 כלי רכב מקורה ועוד 6 כלי רכב חיצוני. זה 10 דונם בלב היישוב, מפה התחיל הסביון, זה טופ לוקיישן, זה המיקום הכי טוב שיש. תשמע, אני מסתכל על הווילה הזאת, אני זוכר את הימים הטובים שלה, הייתי פה באירועים מטורפים, ופשוט כואב הלב לראות את ההזנחה. מטה הבחירות של הליכוד, מיליונרת בצרות, סרטים, דיזינגוף 99, דברים מאוד צבעוניים. מי שמסתכל על זה אומר, וואו, איזה ימים, איזה היסטוריה יש לבית הזה. כתוצאה מההיסטוריה הזאת, הבעלים לשעבר נעצרו במחירה. לא יכלו למכור מבחינה רגשית. פלטו הרגיש בכל מסע ומתן שהוא מוכר את הזהות שלו, וזה עצר את המסע ומתן ותקע את העסקה שעלתה על סרטון. הוא לא מסוגל היה פסיכולוגית למכור, זה הדבר היחידי שאי אפשר היה לקנות אותו בכסף. לא ידעתי מה לעשות עד שעלה לי רעיון מאוד מאוד חד. בסוגיה הזאת כבר האבא נפטר, סמי פלטו, זכרונו לברכה, והבן נכנס לתמונה. ולא רציתי שהבן ימשיך את הסוגיה הזאת אם עוד יותר ייעצר. באתי אליו, אמרנו שנחלק את המגרש, נביא כמה קונים ונעשה רחוב על שם פלטו, סמטת פלטו שרון. בסוגיה הזאת כבר נוצר טוויסט, כבר היה רצון למכור. ופה נכנסו להילוך גבוה של מחירה, ולבסוף זה הצליח. ב-72 שעות גמרנו את העסקה. 30 שנה אני מתווך של בתי הוקרה. לא הייתה לי סוגיה כזאת בכל הקריירה שלי. למרות שאנחנו רואים עכשיו פה וילה בבנייה, בבנייה מאוד יוקרתית, במשך 25 שנה היה פה שלד מכוער. השלד הזה היה לו סיפור מאוד מאוד מיוחד. מ-1995 השלד הזה עומד נטוש, וזה כאילו נחשב הפיל הלבן של סביון. 55 מטרים חזית, 5 דונם, 1,100 מטר, כיפת זכוכית עם 12 השבטים, גרם מדרגות כמו של טיטניק. הפיתוחים האלה אתה רואה בארמונות, לא בארץ. זה ארמון ורסאי בסאי בסביון? שזה יהיה מוכן, אין לזה מחיר. למה? אין עוד אחד כזה. כל כך הרבה שנים נכס ששווה מיליונים עומד נטוש. מדובר באנשים כל כך עשירים שזה לא אכפת להם? לא, מדובר באנשים שכאילו המצב שנכנסו לקשיים, הנכס נתקע. אף אחד לא רצה לקנות, וזה שהיה צריך למכור, פשוט היה אדיש. למה? גם אם הוא היה מוכר, זה לא היה נשאר לו מזה שום דבר. והשלד הזה, כל הזמן היו נכנסים לחבר'ה צעירים, כל מיני שבחים, סליק כזה שכולם היו נכנסים אליו. אף אחד לא רצה את הבית הזה. למה? כל אחד אמר לי, יגאל, אני רוצה את המגרש, לא רוצה את הבית. היה בודק איך אפשר להגיש היתר הריסה, זה הכל בטון, זה בטון מזוין. להרוס את השלד הזה היה בין 1.2 מיליון ל-1.5 מיליון שקל, עם היתר הריסה מבוקר. במצב כזה ישבתי עם עצמי, אמרתי, איך אני מוכר את הבית הזה? עלה לי רעיון לקרוא לזה שלד אוליגרכי. הייתי בקשר עם האדריכל שבנה את הבית, עשינו הדמיות, לקחתי חתן וכלה, עשינו פה תמונות סטילס לפני החתונה, עד שבא לקוח וחשב הפוך. דהיינו, הוא ממשיך את השלד. ברגע שהוא לקח את ההחלטה שהוא ממשיך, 7 דקות העסקה נסגרה. המגרש והשלד נקנו ב-18 מיליון ש"ח. 18.5 מיליון שקלים לפני העלייה של הקורונה. ובעקבות הבנייה הדבר הזה יעלה 100 מיליון? בעקבות הבנייה וסיום זה יעלום. יעלום אין לו מחיר. כי זה אין לו מתחרה. יש אחד כזה במדינת ישראל. איפה אנחנו עכשיו? אנחנו נמצאים ברחוב ללא מוצא.
כל הרחוב הוא מגרשים של דונם ורבע. רק האחרון ברחוב, שזה dead end, זה 4.5 דונם. היה מאוד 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 מאתגר, ובשבילי זה היה פרויקט של 6.5 שנים למכור נכס כזה. מסיבה אחת פשוטה, המפגעים הציבוריים, צינור של מקורות מתחת לבית, 3 עמודי חשמל עם שני ו9 אנטנות. למעשה זה פגע במחיר קשות. חד משמעית. הנכס הזה שוויו בערך בקירוב ל3.5 מיליון דולר, ואם לא היה המפגעים שלו, הם היו כפול. בית נטוש על 5 דונם. כמה ארנונה הוא צריך לשלם? אתה משלם על הבנוי, לא על המגרש. אתה יכול להגיע לתשלום של ארנונה, סדר גודל של בין 10,000 ל-15,000 שקלים דו חודשי. זאת אומרת, 15,000 שקל בחודש, והבית נטוש, וזה לא מזיז לו. לא מזיז, אבל מה? הם מסתכלים על הרווח. הרווח הוא במחירה. שבא להם הקליינט, המיסוי מתגמד. לשמחתי, הקורונה הביאה אותנו למצב של תרבות הקנייה של בתים, אדמה, אין לזה מחיר. אין, זה כל פיסת קרקע, חוטפים אותה. בעצם, הקורונה הייתה הזרז שגרם לווילות הנטושות להימחר? הקורונה קיצרה לנו את הביזנס של בתי היוקרה 10 שנים. חד משמעית. אנשים הבינו, אין מחיר לבית פרטי.